אוהד עושה עכשיו? איפה עושה? כן. תנסה להגדיר את הביצוע. תנסח את הביצוע שלו, מה הוא הולך לעשות? הוא מתקרב. לחזק את הניטור, אתה יודע, ולעשות קודם מעוף. דוקטור, לפי דעתך, הביצוע יכול להיות קלאסי? לא. קשה לך להאמין. אנחנו נחכה ונראה, אוקיי? אנחנו עוברים מהניתוח של הדוקטור לתרגיל עצמו. קשה להאמין, אבל בוא נראה. וואי. עכשיו אני עושה את זה טוב. רק רציתי, זה היה הרצה. פה הולך פה, דוקטור. קובי, לך עוד פעם. קובי. אנחנו מפתיעים אותך. ממש לא קלאסי. אנחנו מפתיעים אותך. דוקטור, ממש לא קלאסי. לא צילמתי. עכשיו, לא, עוד פעם, לא צילמתי. קובי, הוא רוצה עוד פעם. נשבע לך לא צילמתי. נשבע לך. קובי, הדוקטור אמר עוד פעם. לא, אני לא רוצה. הוא לא רוצה, הוא מעוניין. עוד ספסה. וואי. קלאסי או לא קלאסי? קלאסי, דוקטור. קלאסי או לא קלאסי? תמשיך, זוז, אני חם. תבוא אותו עד בית שמש. וואי. למכשיר הבא. קובי, לבא בתור, קובי. זה דרגת קושי, הוא מפתח פה אירוביות. וואי, קובי. קובי, איזה קובי. עד הבית. מה הולך פה? נתי, אתה רוצה להגיד לי מה הולך פה? מה, לא יודע מה שהולך פה, זה ביצועים קלאסיים. דוקטור, מה אתה אומר על הביצוע של קובי? ואוהד. דוקטור, המקום הזה תפור עליי. דוקטור, איך היה הביצוע? אני לא מאמין לעיניים שלי. עוד פעם, בכל... בוא תלחץ לו את היד, קובי, בוא תלחץ לו אחרי מה שהוא אמר, רגע. מצלם אתכם, כאילו מעניק. מה אמרת? דוקטור, מה אמרת? תחזור על מה שאמרת. אבל פנינו מצלמה. דוקטור. איפה המצלמה שלי? מה אמרת? שאתה לא מאמין למה שראית. למה? מה אומר? אנחנו רוצים, דוקטור, מה שאנחנו רוצים זה... תגיד מה שאתה רוצה. דוקטור, מה שאנחנו רוצים זה שתאשר למצלמה שהשיעור הזה מהווה ציון דרך כי הרמה עלתה סוף סוף. הרמה פה עלתה. הרמה היום טסה. הוא דורש ממני זה. קובי, הרמה עלתה. הוא דורש ממני. בדיקה.